שלום, קוראים לי שקמה יעקובי מהבלוג טבעונית. היום אנחנו הולכים להכין ביחד נאגץ טבעוני בציפוי קריספי של טפו צ'יפס גריל, הולך להיות מטורף. אז אנחנו מתחילים עם להעביר 300 גרם של טופו קשה, חתוך לקוביות, לתוך מעבד מזון. שתי כפיות של חרדל רגיל ושלוש כפות של טחינה גולמית. מוסיפה כפית אחת של מלח, חצי כפית של כמון וחצי כפית של שום כבישי או אבקת שום. אני סוגרת את מעבד המזון ומפעילה. אני נותנת למעבד המזון לעבוד בערך דקה עד שתי דקות, עד שמתקבלת תערובת אחידה, אבל גסה. בשלב הבא אנחנו הולכים להכין את הציפוי הראשון. אז יש לי פה רבע כוס של קורנפלור, ואליו אני מוסיפה שליש כוס של מים. ומערבבת טוב עד לתערובת במרקם של טחינה גולמית. לציפוי הבא אני הולכת להוסיף 50 גרם של טפו צ'יפס גריל. את הטפו צ'יפס אני מרסקת עם הידיים הכי דק שאפשר. אני מוסיפה חצי כוס של פירורי לחם. בעזרת ידיים רטובות, אני עושה נאגט בגודל ובעובי שאתם אוהבים. אני טובלת עכשיו בציפוי של הקורנפלור, ומיד מעבירה לציפוי טפו צ'יפס ופירורי לחם. את הנאגט אנחנו מעבירים עכשיו למחוות נונסטיק, עם בערך רבע כוס של שמן חם. אני מתגנת טוב משני הצדדים עד שזהוב. זהו, הנאגט שלנו מוכנים. לאקסטרה קרנצ'יות אני ממליצה להגיש אותם מיד לאחר הטיגון עם מיונז טבעוני וקטשופ בצד.